פעם שאל רבי נתן את רבנו איך הוא זכה להגיע לכאלה מדרגות מופלגות. כי כידוע, רבנו, רבי נחמן מברסלב, זכה להגיע למדרגות של צדיקים מיחידי הדורות. שאל אותו רבי נתן, איך הצלחת להגיע לכל המדרגות האלה? הרבה רצו ולא הצליחו. אמר לו רבנו שתי נקודות שהוא היה חזק ועקשן מאוד ובזכותם הוא הגיע לכל. אמר רבנו לרבי נתן, דבר ראשון, מעולם לא הפסקתי ולא עזבתי את הרצונות ואת הכיסופים. ואפילו שהיה עובר עליי הרבה משברים והרבה ניסיונות והרבה קשיים, תמיד הייתי מגלה דעתי, אין במחשבה, אין בדיבור, לפני הקדוש ברוך הוא, שכל רצוני זה לעבוד אותו. זה נקודה אחת. נקודה שנייה, אמר רבנו לרבי נתן, שעוד שהוא היה צעיר כשהוא התחתן, הוא התחתן בגיל צעיר, בגיל בבר מצווה שלו הוא התחתן כבר, זה אומר שהוא נהג מאוד מאוד בהנהגת ההתבודדות. הוא היה הולך הרבה בשדות, ביערות של אוקראינה, שהיה, מי שמכיר את זה, יש שם מרחבים עצומים של שדות ויערות, ואמר רבנו לרבי נתן, הייתי מרבה מאוד בהתבודדות, ובהתבודדות כל הזמן הפצרתי לפני הקדוש ברוך הוא, שיקרב אותי לעבודתו. רבנו אמר לרבי נתן, ואף על פי שעבר עליי כל כך הרבה, ולא ראיתי כלום, לא ראיתי שום דבר מהתפילות שלי, עם כל זה לא התייאשתי. למה לא התייאשתי? כי באמת, אמר רבנו לרבי נתן, העיקר זה שאדם מתפלל. הישועה תבוא. כשאדם מתעקש וחזק מאוד בתפילה ובהתבודדות, זה הישועה, ומה שהוא מבקש, ובפרט אם זה ברוחניות, היא תבוא. אבל רבנו אמר, כל התקופות האלה, שרגשתי הסתרת פנים, ריחוק, התחזקתי בזה שזכיתי להתפלל. זה יסוד מאוד גדול. שאפילו אם אנחנו לא רואים שתפילתנו מתקבלת ופועלת, עם כל זה, תמיד להתחזק ולשמוח מאוד, אנחנו זוכים להתפלל, אנחנו זוכים לדבר עם הקדוש ברוך הוא. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.